כל העם ישראל היקר, תזכו לחיים טובים. יהיה לעם ישראל בשורות טובות, מזלם יעלה, תמיד עולה, עם ישראל לא נופל לעולם. אהובים שלי, באמת אני לא בא חלילה להציק לאף אחד, ובטח לא לתבוע אף אחד, מי אני שאני אתבע מישהו. אבל עם כל זה אני חייב להגיד לפחות, למה אנחנו סובלים ככה? למה עם ישראל לא נח? למה יש את האסונות האלה? למה אנחנו צריכים לשמוע בשורות כאלו? היה לפני 500 שנה רב גדול, ענק שבענקים, כל התורה הייתה בידיים שלו, מקובל גדול, קראו לו רבנו האריזל. והוא ישב עם התלמידים שלו פעם אחת. הוא אמר להם, אני רוצה להגיד לכם פסוק אחד, אל תשכחו את הפסוק הזה לעולם. כי יפלא ממך דבר, אם יהיה לכם פעם שאלות בין דם לדם, אם יהיה לכם שאלות, למה אנחנו רואים כל כך דמים, בין דין לדין, למה אנחנו רואים כל כך הרבה דינים בעולם? אלמנות, אמהות שכולות, נעדרים. אם יהיה לכם שאלות למה, תמשיכו לסוף הפסוק. דברי ריבות בשעריך. תדעו לכם, כל התמונות הזוועות האלה, זה בגלל השנאה שיש ביניכם. אתם לא אוהבים אחד את השני. אני אומר לכם באמת, פעם אמר לי מישהו משפט, הוא לא יוצא לי מהלב. אין דבר קשה יותר מלראות שתי אחים שונאים אחד השני. וזה שיושב למעלה, מסתכל ואומר, ריבונו של עולם, אני שמתי פה ילדים בעולם, בנים שלי. למה אף אחד לא אוהב את השני? המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא יש לו ארמון, והוא יושב על ספינות קשורות בחבלים. וברגע שמתירים את הקשר של הספינות, הארמון משתמט ונופל. אפילו לקדוש ברוך הוא אין כיסא שיש שנאה בינינו. אם יהיה לכם שאלות למה יש צרות, תלכו לסוף הפסוק, יש כנראה הרבה מריבות אצלכם. לפעמים זה יכול להיות אפילו על מנטליות. אם הוא לא נעים לך שהוא עדה מסוימת, בוכרי, תימני, מרוקאי, פרסי, למה אתה שונא אותו? זה אח שלך, זה דם שלך. ועל הדברים האלה בלב אתה סובל, אנחנו סובלים, יש חיילים שמתים. לפני הכל, אהובים שלי בשעות האלה לפני הכל, זה לאהוב, זה לרצות, זה לשמוח, וזה לכאוב שיש לאנשים כאב. היה מישהו חולה, הכרתי אותו קצת, באמת המצב לא הכי קל שבעולם. אולי אחרי 3 ימים קמתי בבוקר, ראיתי בתיבת דואר מישהו הניח מכתב. פתחתי את המכתב, ראיתי שהוא כותב שם, שמעתי על פלוני אלמוני שהוא חולה, אז כבוד הרב שתדע לך, אני תרמתי שנה מהחיים בשבילו. אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שיקח שנה מהחיים שייתן לו. אני ראיתי את זה, אני אמרתי, ריבונו של עולם, אולי הוא נתן שנה מהחיים שלו, אבל הוא לא יודע כמה הוא הולך לחיות על זה. אתה אוהב דברים כאלה, ריבונו של עולם. הוא יחיה על האהבה הזאת. הקדוש ברוך הוא רוצה אהבה, רק לא שנאה, שנאה לא אצלנו. כל הזמן תחזרו על זה בבית, בלב, בנסיעות, אנחנו על שנאה, אנחנו סובלים על זה. סבלה, שנאה לגיס, יכול להיות שנאה למישהו מבית הכנסת חלילה. אפילו המנטליות שלו קצת שונה, אז מה? זה ילד של השם כמו שאתה ילד של השם. אל תעשה את זה להשם יתברך. כמה שאדם שונא יותר יהודים, ככה הקדוש ברוך הוא יותר רחוק ממנו. הספר החסידים כותב, שהיה אדם אחד שקרא בסידור, והתפילות שלו פתאום נסתמו לו, הוא מרגיש שהוא לא מצליח להתפלל. הלך לרבי יהודה החסיד ואמר לו, כבוד הרב, זה רב שהיה לפני 800 שנה. רבי יהודה החסיד זה היה רב שבפטירה שלו, ראו ציפורים מרימות חיטים לשמיים, וזורקות אותם. לא הבינו מה הציפורים רוצות, עד שהסתכלו על הרצפה וראו שנעשה צורה בקרקע עם החיטים אותיות חסיד. אפילו ציפורים ציירו את השם שלו, רבי יהודה החסיד. אמרנו, רבי יהודה החסיד, אתה בסידור הזה אל תשתמש. הסידור הזה גרם לך. למה כבוד הרב, מה יש בסידור הזה? אני קניתי אותו ממישהו, אדם טוב. אמר לו, כן, אבל האדם הזה שקנית ממנו יש לו שנאה בלב על מישהו. בשעה שהוא כתב לך את הסידור, הוא היה שונא, מסידור כזה לא מתקבלו תפילות. אז מה אני אעשה עם הסידור? אמר לו,
תשליך אותו בגניזה, יחזרו התפילות שלך למקומן. קדוש ברוך הוא ושנאה, זה לא הולך. קדוש ברוך הוא מחפש אוהבים. אתם יודעים כמה הוא מחפש אוהבים? אני אספר לכם בקצרה, אני פעם ראיתי משל על מלך, שהוציא אדם לתליה, אני מספר בקצרה, הוא הוציא אדם לתליה, וחבר שלו שמע על זה. והחבר שלו הגיע למעמד של התליה, ושאל את המלך, למה אתה רוצח אותו? למה אתה מוציא אותו לתליה? הוא אמר, הוא מגיע לו לתליה, הוא עשה כך וכך וכך, הוא חייב גזר דין מוות. הוא אמר לו, לא אדוני המלך, אני עשיתי את זה. אתה עשית את זה, אז אתה צריך תליה. אמר לו, נכון. הביא אותו, אמר לו לחבר שלו, תקום, תן לו בבקשה. אמר לו, למה אתה מוציא אותו? אמר, כי הוא עשה את זה. אמר, לא, הוא סתם אומר, אני עשיתי את זה. תחילו להתווכח ביניהם, זה אומר אני עשיתי וזה אומר אני עשיתי. הסתכל המלך, אמר להם, שניכם הולכים הביתה, אבל בתנאי אחד. שתכניסו אותי בחברות שלכם. אם אתם שתי חברים כאלה, אתה מסכים למות בשבילו, להחזיר אותו לבית, אני אתן את הצוואר שלך, אני גם רוצה להיות איתך. ואהבת לרעך כמוך, אני אשם. אם אתה תאהב את החבר שלך, לא ילך עליו בלב, אני אשם, אני גם נכנס איתך. אני מתחנן אליכם, לא בשבילנו, בשביל עם ישראל, גם בשבילנו. שיהיה לך טוב עם האישה בבית, שלא לך צרות. בואו נאהב אחד את השני. בואו נשמח אחד את השני. גם אם יש בלב, תגיד, מחלתי, די, הוא מסכן הזה, מי יודע מה הוא עובר שהוא ככה, מחלתי לו. אתה תמחל? אני לא נביא גדול. אבל צינור של שפע מהשמיים ירד לך על הראש. ובטח לחיילים שיושבים שם בשדרות. אני אוהב אתכם, עם ישראל. מה השם רוצה מאיתנו? איך אומר? מה אני רוצה מכם? מה אני מבקש? שתהיו אוהבים זה את זה. אוהב אתכם, עם ישראל.